אחרי שמוחמד אף חוסל בעזה, עניה באיראן, מי נשאר לחסל? יש כמה. כן, יש כמה טובים. יש כמה? כן. אבל הפעם הלוחמים שלנו חיבנו את המסר הזה, הישר, לך יסנו לנו. תראו. ماشي. דף מת פי רזה. אל-ארורי מת פי לובנן. הניה מת פי לאיראן. סינואר. וואין סינואר. רגע, איפה זה צולם הדבר הזה? אני חושב שבצאלים, יכול להיות, אני לא בטוח. עם הגרפיטי הזה? כן. זה היה לפני כמה חודשים אמן גרפיטי צייר את זה, מאז אנחנו רואים שם ללא מעט סרטונים, והתמונה של החברו של סינואר מככבת שם. אנחנו גם את השטן הזה נגיע אליו, מבטיח לך. בעזרת השם, אין לנו ספק. ישראל לא תנוח, לא תשכח, זה, הדבר הזה יסתיים במוות שלו. סינואר, נסראללה, יש לנו עוד כמה. דורצ'וק, תודה רבה. תודה רבה.